אולי נלך לאלנבי. אלנבי הוא רחוב מאוד חושני. אלנבי מוביל לאלוהים. אלנבי הוא רחוב קוס! קדוש, קדוש, קדוש! אלנבי הוא רחוב קוס! קדוש, קדוש, קדוש! כבודו לי לעלות לארץ! כבודו לי לרדת לך! אלנבי הוא רחוב קוס! רחוב ארוך ונח! אני, אתה יודע, מה זה קדוש? כשאני אומר השכים של אלוהים או אלנבי רחוב קוס, אז אני מנסה לאחד בין רובד שהוא כביכול גבוה. בגרמניה אולי הייתי קצת over the line. מה היה הפרובוקציה? תראה, אני מופיע שם עם כוכב צהוב, ויש לנו, היה איזה קטע שהם דיברו תוך כדי השירים השקטים, קהל לא היה איתי. אז אמרתי, אם הקהל לא איתי, אז בואו כן ניצור רגע. ונתתי איזו הקדמה על אדולף היטלר. אמרתי את המילה אדולף היטלר קודם. אז זה השקיט את זה מוזיקה מגניבה גם, מה שאנחנו שומעים עכשיו. זה דבר גדול וזה חשוב. אני לא יכול לעשות את זה. אני גם לא יודע לשיר ככה. ואני גם, אתה יודע, אולי יש לי אגרסיות, אולי זה לא קשור לכלום, אולי אני סתם מזיין במוח ואני בן אדם תוקפני. גם זה יכול להיות. הגלמיר יבוא, אנחנו כבר שם, הוא יצא. אבל זה היה שלב מוקדם בהופעה. אומנות היא מאחיה שמאפשרת לשנות את התודעה ולתת לך את הצבעים לראות את העולם, והדרך שבה אתה רואה את הדברים היא שקובעת את הדרך שבה אתה חווה אותם. לעלות בעזרת כל צליל את המחשבות מעלה ולראות טוב. אולי אם כולנו נעבוד מספיק אל התודעה שלנו, באמת יבוא המשיח. ישוע ואני. ובכן, זה רק אם אתם רוצות, אבל... רגע, על מה מדובר? על העידן המשיחי. ישוע ואני, מאהבים ותיקים, הוא הולך על הכנרת, הוא מפציע אותי בשיער. אולי נושא כבד, אולי אנחנו צריכים לעשות נושא פחות כבד. אולי צריך להציג את המשיח בצורה פחות כבדה. אני קצת תפוס, אז אני הולך מוזר. אני נווד בעולם הזה, ואני מגיע לפה כזר, ואני מסתכל על הדבר הזה. נחלת בנימין. אני חושב, מקום יפהפה, מקום יפהפה. יהיה חבל אם זה הכל יתפוצץ בסוף, כאילו. אתה יודע, אני קיבלתי חינוך מאוד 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 הארדקור עם הציונות. אולי בגלל זה גם כל החפירה הזאת, אתה יודע, אנטוורפן, אז יש את הקהילה היהודית, החילונית, זה בערך 35 ילדים בתכלס שנמצאים בבית ספר אחד, תח כמוני. בקיצור, באותו, אני לא הכרתי מישהו לא יהודי. וזה היה מאוד, החינוך היה מאוד מאוד ציוני. ארץ ישראל בשבילי, גם כשהגעתי בגיל 15, זה היה אריק איינשטיין ומלחמת ששת הימים, עמוד האש. תראו את עמוד האש בגיל 14. אתה יודע, רומנטיקן, ילד צעיר.
איך תסביר לאנשים שבאת לגאול את עצמך כיהודי? אבל תמיד זה כמו סם, זה כמו הרואין. כל פעם חוזר לזה. כל פעם חוזר לזה בסוף. כמו אבא שלי. You've lost the love and feeling. Oh, that love and feeling. You've lost that love and feeling. Now it's gone, gone, gone. אבא שלי היה מוזיקאי, והוא הצליח מאוד, ממש, אבל רק בפיליפינים. אבא שלי, אני הייתי מאוד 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 קרוב אליו, והוא איש גדול. יש פשוט רגעים, חודש או חודשיים אחרי שאתה מאבד מישהו כל כך קרוב אליך. שאתה פתאום אומר, אתה יודע, הוא לא בסין, הוא לא בבלגיה, הוא פשוט לא. כאן כבר. ועד שהדבר הזה שוקע, ועד שאתה לומד את המציאות החדשה הזאת, זה לוקח זמן. זה לוקח זמן. אבא שלי מת ב3 מדינות ונגבר במדינה רביעית. אני חושב שאיפשהו גם, בגלל שממש החזקתי את אבא שלי ברגעיו האחרונים, הסתגלתי על המסך איך שלאט לאט אתה יודע, הלב לאט לאט, הקצב של הלב נהיה יותר ויותר איטי. וברגע הזה שהאיש הזה שהוא כל כך קרוב אליי, הלך, אתה יודע, מהעולם הזה, אז התברר לי בצורה מאוד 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 ברורה שגם אני הולך למות. כי אתה יודע, אתה רואה את זה, אני ראיתי את זה קורה. וזה בן אדם שהוא אני בעצם. אני לא יודע אם זה פצעים שנרפאים מהם באמת. אבל זה גם פצע שאני לא רציתי, אני לא רוצה להירפא ממנו. אני הרגשתי שהכאב הזה זה משהו שאני רוצה לחוות אותו. כי זה הצד השני של המטבע. אני אהבתי כל כך את אבא שלי, אני ארגיש את הכאב כמו שהרגשתי את האהבה. שאתה מבין שהיד הזאת, שהחזיקה את אבא שלי הגוסס, היד הזאת שאיתה אני מנסה לכתוב לפעמים, שאני אוכל איתה, שאני מעונן איתה, היד הזאת, אולי, אתה יודע, יום אחד תחזיק ילד שיוצא ממך, אתה מתחיל להבין מה זה יד עם השנים. אמנות יש בה לפעמים משהו שאתה מרגיש שאתה בוגד בחיים המציאים באיזושהי צורה, שיש לך כאילו איזה מאהבת, יש לך את החיים האמיתיים ויש לך איזה מאהבת, שאתה מזיין אותה מן הצד. אז אני מנסה לנהל את המשק בית הזה באיזשהו סוג של כנות עם עצמי, אתה מבין? אני יודע שזה נשמע מלוקק, אבל מה אני אגיד? מה אני אעשה? אני יודע שקורה הרבה שאני באיזשהו רגע חווה סוג של חסד. זה קורה. אושר. כן, אולי, אתה יודע, אושר. כל יום שבת, כל יום ראשון, וכל ימי השבוע, אני מתעלם בשדות הישוע, עם ישוע בשרותיי, מאבים ותיקים, עם נצח נצחים, בתודעה. It's